אז אומר ככה משלי בהתחלה, השבע פסוקים הראשונים של משלי זה הקדמה, כך אומר רש"י, זה הקדמה להבין מה הרעיון של הספר. ברור שכל אחד מהקדמות האלה יש להם גם משמעות הרבה על האדם עצמו. כשאתה בא להתעסק עם עצמך, אתה צריך לתת לעצמך הקדמה. אז פסוק ו' בפרק א' כתוב ככה, להבין משל ומליצה דברי חכמים וחידותם. אומר רש"י, להבין משל ומליצה שיתנו לב להבין במקראות שני הדרכים, המשל והמליצה. שיבינו את מה המשיל למליצה, ואף מן המליצה לא יסורו ליבם שגם היא צריכה להבין. כשאמר להצילך מאישה זרה ונוכריה לבלי מצרים נאמר. הרי המשל ואף המליצה שהוציא משלו בלשון אישה והבן בה ויזהר מאישה זרה. דברי חכמים וחידותם, דורשי רשימות, מקרא מלא וחסר, רמז, דמיון וחידה. אומר רש"י ככה, בכל פסוק יש משל, מליצה, ובשביל להבין את המשל והמליצה יש דברי חכמים וחידותם. כלומר, משל, מה שאנחנו קוראים היום משל, הכוונה לסיפור. אנחנו רוצים לספר, לצורך העניין, שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך, אוגר בקיץ בן משכיל, זה סיפור. לזה אנחנו קוראים היום בעברית המדוברת, קוראים לזה משל. רש"י אומר שלזה כרוך, שלמה המלך קרא לזה מליצה. כלומר, משון המליץ, מליץ בנותם, זה המתרגם. אני רוצה להעביר לך מסר, המליץ, המליצה, הסיפור, זה המליצה. משל, זה מה שאנחנו קוראים היום בעברית, נמשל. בספר משלי, בשונה מהרבה ספרים אחרים, בתנ"ך גם, בעיקר בתנ"ך, המליצה לא תמיד יש לה משמעות. יכול להיות מקרה שהקדוש ברוך הוא אמר נבואה לאחד הנביאים, והוא אמר ראיתי סיר נפוח, ראיתי מקל. הסיפור הזה של הסיר נפוח, פשטות מסיר נפוח אין מה ללמוד. כל הרעיון של המשל זה בשביל להבין, או של המליצה הזאת, זה להבין את העומק שנמצא מאחורי זה, של סודות מאוד גבוהים בכל העולמות העליונים. אולי מי שמבין את הסודות, אז הוא מבין גם מתוך המשל, מתוך המליצה, הוא מבין את העומק, ומתוך זה הוא יבין את התמונה המלאה. בספר משלי, שלמה המלך טבע אותו בצורה שגם המליצה עצמה, הסיפור עצמו, הוא נכון לכשעצמו. יש מה ללמוד מהסיפור, מהדבר הפשוט, מהמאמר הזה עצמו הוא אמת לאמיתה, אמת גמורה. בנוסף, יש את הנמשל של הדבר. לנסות להבין את העומק למה הוא התכוון. ואומר רש"י דוגמה, יש להצילך מאישה זרה. אישה זרה, אז הפשטות זה באמת אישה זרה. אבל המסר של זה, זה על גישות זרות שיש לבן אדם. על כל מיני דברים שאדם רוצה לברוח מהדברים האמיתיים, שאפילו כבר קצת אולי נמאס לו, אולי קצת קשה לו לעשות אותם, הוא מחפש כל מיני ריגושים, הוא מחפש דברים מיוחדים מעבר. על זה רש"י אמר אישה זרה. אז שלמה המלך אמר אישה זרה. זאת אומרת, מהמליצה צריך ללמוד, ומהמשל צריך ללמוד, ואחרי שאתה מבין את המשל ואת המליצה ואת הקשר ביניהם, אתה צריך להבין מה שנקרא להבין. כלומר, איך זה קשור אליך. כל בן אדם בפני עצמו, איך זה קשור. זה להבין משל ומליצה. איך מבינים את המשל ואת המליצה? גם את זה אומר רש"י. דברי חכמים וחידותם, אומר רש"י, דורשי רשומות, מקרא מלא וחסר, רמז, דמיון וחידה. בכל פסוק, יש מקרא מלא, יש מקרא חסר, יש דמיון, מה דומה למה? לשון רבים, לשון יחיד, פתח בנושא אחד, סיים בנושא אחר, קוטביות של נושאים, יש דמיונות, כלומר, למה זה דומה? ויש חידה, כלומר, איזשהו סוד ששאלות פשוטות, שאתה אומר, רגע, אבל איפה ההיגיון שיש בדבר? או ההיגיון כל כך פשוט שלא היית צריך לומר לי אותו. והכלים האלו יעזרו לנו להבין את ה, קודם כל את המשפט עצמו, את המליצה, ואז אם נזכה, נבין את הנמשל, את המשל, כלומר את הנמשל כמו שקוראים לזה היום, ואז אם נזכה להבין את המשל ואת המליצה, אנחנו נזכה גם להבין איך זה קשור אלינו, איך אנחנו יכולים לקחת את הפסוק הזה מחר בבוקר, או אפילו היום בערב, לקחת את הפסוק הזה איתנו, להתקל בסיטואציה, ולהגיד לעצמנו, הנה, אם הייתי שואל את שלמה המלך, על פי הפסוק הזה, הייתי יכול לפתוח את הסיטואציה, לפתור את הבעיה. אז זה הרעיון של להבין משל ומליצה, דברי חכמים וחידותם. אולי בעזרת השם נראה את כל ההקדמות בהמשך, את כל השלבים, כל השבע פסוקים של ההקדמה. בעזרת השם בזנות אחרת.